מחאה זה באופנה, אז עכשיו זאת מחאת הפסטיגל. קליפ אחד שניסה להשוות בין השירים של לפני 30 שנה לשירים של היום, הצליח לגרור מחאת פייסבוק של אלפים שקראו להחרים את האירוע בטענה שהוא רדוד. האם פעם באמת הכל היה כאן איכותי יותר, או שמא זאת טענה קבועה של מבוגרים בכל דור? הכתבה של יונתן ריגר. יד ליד ולב אל לב, יחד כל דבר הולך. מצלם את עצמי בפוזות, יש לך עותק מותק. פשוט ראיתי את ההשוואה בין שירים שאנחנו מתגעגעים אליהם ובין שירים שאיכשהו נראה לי לא הזכירו אותם עוד שנה. אחרי יותר ממיליון צפיות תוך יומיים בסרטון שמשווה בין השיר יד ביד מפסטיגל 84 לשיר הסלפי העכשווי, נדמה שהמחאה נגד הפסטיגל צוברת תאוצה מפתיעה. כאילו שפתחתי איזשהו פקק שרק חיכה להתפרץ. בעבר הפסטיגלים היו עם זמרים יותר איכותיים, היום זה הכל רועש ואין בזה, אין בזה שום אקט של חינוך. אבל אתה שולח את הבת שלך לפסטיגל. וזה קטע חברתי, כל הילדים רוצים ללכת. מעל 5,000 הורים כבר חתמו על עצומת פייסבוק שקוראת להחרים השנה את הפסטיגל. יוזמת העצומה, שרון הופמן, אימא לשלושה, קוראת להורים לא לקנות השנה כרטיסים, ואולי בשנה הבאה, היא כותבת, נזכה לתכנים איכותיים יותר. מה אתן חושבות על מחאת הפסטיגל? מה צריכים לעשות את זה? למה? כי זה בשביל הילדים, כן, הם צריכים לראות את זה. כן, כל ילד אוהב פסטיגל. זה לא משנה איזה גיל זה. כן, לא צריך להרוס לנו את הכיף. אנחנו כהורים נדאג לחשוף אותם וגידלנו אותם, גם על השירים שאנחנו גדלנו עליהם. יש את עוזי חיטמן בבית, יש את נעמי שמר בבית, ויש גם את כוכבי גליס, וזה חלק מהתרבות שלהם. מצד אחד יש מוזיאון, ומצד אחד יש את שיר הסלפי הרדוד. כן, הנושא הזה של הסלפי בא מהבית, כל אחד ואחד מכל בית ישראל ובכלל בעולם עושה סלפי עם הבן שלו. בשיר הזה שבאמת נכתב על ידי, אין מה לעשות, לא ציינתי שם שום דבר בוטה, מיני, כללות, אלימות, הכל בצורה הומוריסטית. יד ביד כך בשרשרת והדרך מתקצרת. עושק לוי ששר בזמנו את יד ביד לא חושב שהאשמה היא במפיקי הפסטיגל השנה. השואו המושקע הזה פשוט מייצג נאמנה את פני הדור הנוכחי. היום גם הדור רוצה להיות מפורסם ולהיות סלב. הוא לא רוצה להיות זמר או זמרת. טוב שיש בפסטיבל השנה את ירדן הארז. כמדי שנה, גם הפעם הפסטיגל עורך מחווה לכוכבי העבר. בשנה שעברה היא הוקדשה לגשש החיוור ולפני שנתיים לאריק איינשטיין. הפעם המחווה היא לירדנה ארזי ולשירי הלהקות הצבאיות. ירדנה ארזי, הבנות ייחשפו אליה דרך הפסטיגל, מן הסתם לא נראה לי שהם הכירו אותה. אני הכרתי את השם, אבל לא תעזמי. ארזי, שיותר מ-25 שנה לא הופיע בפסטיגל, התייחסה בצילומי הפרזנטציה בחודש שעבר לפער הדורות. הם מדברים על הדור הזה, אתם יודעים, אומרים כל מיני דברים, אבל כשהגעתי הנה לעבודה בפסטיגל, אני פשוט התמלאתי אושר לראות את הכוכבים עובדים קשה ברצינות, לא פחות מאיתנו בלהקת הנחל. מהפקת הפסטיגל מסרו בתגובה, השיר המדובר הינו פרודיה על תופעת הסלפי, עובדה שמתבררת בסופו של השיר. את הפרודיה הילדים זיהו מיד, המבוגרים מסתבר מעט פחות, להתראות במשחקי הפסטיגל. ירדנה ארזי.